אני שלומית, רציתי לשאול בנושא המדיה החברתית. אף אחד כאן לא דיבר על גוגל פלוס. פייסבוק הולכת מתעצמת מתחזקת, וגוגל פלוס, קצת אתה עברת מדשדשת, אני אגיד, אין לו כל כך עומדת בציפיות. איך אתם, איזה רעיונות יש לכם? מה הצעד הבא? סליחה על הבורות, מה זה גוגל פלוס? תסבירי לו. זה הרשת החברתית בעצם של גוגל. בסדר, אנחנו נדבר על זה אחרי זה, ירון. ירון, אני אסביר לך אחר כך. אני נורא שמח ששאלת השאלה הזאת. תראו, דבר ראשון, אני חייב להגיד שכשאתם מדברים על גוגל פלוס, לא בטוח באמת שאנשים מבינים מה אנחנו מנסים לעשות עם המוצר הזה. אני מסתכל על זה כמעט בשתי עולמות שונים. אוקיי? העולם הראשון זה מה שאתם היום תופסים כרשת חברתית שהיא destination site, כמו לדוגמה פייסבוק, אוקיי? אתם הולכים לפייסבוק ושם אתם מקיימים את האינטראקציות החברתיות שלכם. אנחנו מאמינים בצורה מאוד עמוקה שהעניין הזה של חברתיות, אוקיי, באינטרנט יהפוך ויעבור טרנספורמציה שבו אתם תרצו אינטראקציות חברתיות לא רק ב-destination site. אתם תרצו את התובנה או את הסיגנל החברתי בכל דבר שאתם תעשו באינטרנט. ואני מאמין שהאינטרנט הופך להיות יותר חברתי, ושאני אומר הופך להיות יותר חברתי, זה לא שאתם תבחרו אתר אחד ששם תעשו את כל האינטראקציות החברתיות, אלא שכל דבר שאתם עושים באינטרנט יהפוך להיות יותר חברתי. לדוגמה, כשאתם תחפשו, אוקיי, אז מעבר לתוצאות החיפוש האורגניות, אתם גם תראו איזה מהחברים שלכם אהב איזה תוצאה. כי זה הופך את זה ליותר רלוונטי לכם. כשאתם תחפשו סרטון וידאו, אתם מעבר לתוצאות של סרטוני הוידאו שרלוונטיים לחיפוש שלכם, אתם תראו איזה מהחברים שלכם אהב ואיזה סרטון. זאת אומרת, תחשבו על כל פעולה כמעט שאתם עושים באינטרנט, אם היה לה סיגנל חברתי, הייתם יכולים לקבל תוצאה שהיא עוד יותר רלוונטית אליכם. ואני חושב שהאינטרנט הולך לעולם הזה. וגוגל פלוס בעולם הזה מאוד מאוד התקדמה בכל פרמטר. יש לנו היום 400 מיליון איש שלמעשה הם חלק במשחק הזה, שאני מאמין הולך להיות משחק העתיד של האינטרנט, שכל האינטרנט יהיה יותר חברתי. עכשיו, אני מניח שבשאלה שלך את התכוונת לחלק השני שהתכוונתי לדבר עליו, וזה כמה גוגל פלוס מצליח כ-destination site, אוקיי? כסייט שבו אנחנו הולכים ומבלים את הזמן שלנו. ואני חייב לומר שלמרות למרות מה שאמרת באמת בשאלה, שזה נראה כאילו אולי זה לא כל כך מוצלח, אם נסתכל רגע גם בביקורתיות על המספרים, יש לנו היום 100 מיליון יוזרים בחודש, אוקיי? שהולכים לגוגל פלוס, כמו שאני אומר, שמבקרים שם כ-destination site. לקח לנו שנה להגיע ל-100 מיליון איש האלה. זאת אומרת, אולי בצדק, תשמע, לפייסבוק כבר יש 900 מיליון, מה זה 100 מיליון לעומת ה-900 מיליון? אבל אני רוצה להגיד לכם שהגענו ל-100 מיליון האלה בשנה אחת, ולפייסבוק לקח 4 שנים להגיע ל-100 מיליון איש הראשונים שהם הגיעו בתור destination site. אז אני כן מסכים איתך שיש לנו עוד המון המון עבודה בחלק השני הזה, ושאנחנו עוד רחוקים מלהכריז הצלחה, אני ממש מסכים איתך על זה, אבל אני חושב שזה גם לא כזה נורא כמו שזה נשמע. מפיך, כן, אני לא חושב שזה כזה, אבל זה היה נשמע די רע שאת... שאלה אחרונה חביבה ומורכת.